Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. האחרים? עם האחרים, אז עבדנו, היו 20 הנדוורג, זה היה בעלי מקצוע שעבדו בשבילהם, והיו 27 של ההאוס קומנדו, ולד קומנדו, האוס קומנדו ביחד. אז אנחנו פירקנו את המחנה, הכל הצריפים ניקינו את הכל, ובחורף, זה היה ב-45 בינואר, פתחו את הדלת, מייסטר לנץ, ואמר, 5 מן ראוס, 5 אנשים החוצה. אז אני תמיד רצתי, הייתי הכי צעיר, אז רצתי, אז לא לבשתי מכנסיים, הלכתי רק בתחתונים וגופייה. ויצאתי החוצה, אז אני יצאתי עם עוד בחור מצ'כיה, הוא היה רופא. הוא תקף קיבל איזה זעזוע, הוא התחיל לשיר והתחיל לרקוד. אז המייסטר לנץ שאל את הנס בוטמן איפה להשכיב אותנו. אז בוטמן אמר, קצת הלאה. אז הוא אמר לנו שנשכב. אז שכבנו 5 ראשונים. שכבנו ככה עם הגב למעלה, שמעתי את הירייה הראשונה, אז התחלתי להסתובב ככה עם הראש. והשנייה, פתאום בשלישית קיבלתי כדור. איפה פגע בך הכדור? פה. יש סימן? כן. תראה לבית המשפט. לא, פה, תעלה מכאן. מאיפה יצא הכדור? יש לך סימן בפה? יש. כן, מה קרה איתך הלאה? ואני שכבתי, אז כל פעם הוא עבר ושמע מישהו, ככה הוא הלך עם האוזן למטה ושמע עם מישהו עוד מתפנה. היו כאלו שעשו כל מיני תנועות, הוציא את האקדח וירה בשנית. אבל אני אחרי כמה רגעים קיבלתי את ההכרה, ושראיתי ככה שהוא בא, אז אני הפסקתי לנשום, לא נשמתי, שכבתי. יצאה החמישית השנייה, ירו בהם, והשלישית ירו בהם. אז היה עומד אצלנו חייל אחד, שמר על המתים. אם מישהו עוד היה חי או רוצה לברוח, אז הוא היה יורה בו. אז אני ברחתי וישבתי ונכנסתי לעורבה של איזה גוי שמה, וישבתי שמה עד השחרור. שבאו הרוסים, אז ישבתי והסתכלתי דרך חור של העורבה החוצה. אז לא יודע אם זה היה חלום או זה היה מציאות. נכנס מישהו, פתח את הדלת, אני לא הספקתי להסתכל, הוא פתח את הדלת, היה לו שפם כאלו גדולות, ואומר לי, אתה יכול לצאת, הרוסים כבר הגיעו. אז יצאתי, ובא הקומנדנט של הרוסים שכבשו את מדומביה, והביא רופא. אז הרופא אמר שאין סיכויים, יכול לחיות עוד 12 שעות, עוד 24 שעות, אין סיכויים שהוא יחיה, למה שקיבל את הכדור בחוט השדרה. בחוט השדרה? כן. הם חשבו שהפצע עברה לי על החוט השדרה ברגע הראשון.
אז אומרים, לא יכול להיות שהוא יחיה עוד 12 שעות. אחר כך עברו 36 שעות, אני לא הייתי חיות. אז הם ראו שקיבלתי את הכדור לא רחוק מאחות השדרה. גם באף נפצעת, נכון? כן. יש לך עד היום צלקת בתחתית האף היה חתוך פה ופה. אז אני שאלתי את הרופאים מאיפה האף פה, אז הם אמרו שקיבלתי את הירייה, אז באופן אינסטינקטיבי הרמתי את הראש למעלה והוא נפל למטה. כנראה שהיה שם איזו זכוכית במקום הזה. נחתכת. וחתך לי. כן. מה בנוגע לאמך, אדון סרברניק? באחד המיונים שמיימתי, מיימתי תיקים שהיו שם תעודות וזהב וכסף. אז מיימתי תיק אחד, ושם מצאתי את התמונות של אמי. מר סרברניק, הפצע הזה עוד מציק לך פעם? כן, מציק לך. כן. ומה שעברת, אתה הצלחת לשכוח? לא, אני בלילות לא ישן. לא יכול לישון בלילות. רודפים אחריי תמיד. דוקטור סבציוס, יש לאדוני שאלות? Nein, ich habe keine Frage an den Zeugen. לא, אין בפי שאלה. אתה אמרת שהיית בן 13. מתי היית בן 13? Also wie gemenkert und לוחמי הגטאות. En du se in לוחמי הגטאות, היינט. יו. החומר הזה עכשיו בלוחמי הגטאות. In die Fotografie davon ist du, die zwei, ist die Fotografie davon, wo steht in לוחמי הגטאות, in Kibbutz לוחמי הגטאות im Museum. Emes? Du sie die Du se a Fotografie davon, wo es ihr hat gebaut, und du steht im Kibbutz, aber du ist fotografiert. Emes? Das ist eine genaue Fotografie davon. הצילום המדויק הנמצא בלוחמי הגטאות. Dasselbe was dort. כן, זה הצילום. Gut, jetzt sucht es den Beit HaMishpat, wo ist es? Wo ist es? הסבר לבית המשפט, מה התמונה הזאת? Du sie gewöhnt da rein. Das Band, das da rein. Ist der Rampe. Du sind den Menschen eingekommen, ja? Du sind gekommen und du sind sie geblieben stehen. Die Menschen. Du ist gewöhnt der Weg zwischen die zwei Baracken. Das sind zwei große Baracken. Eins, zwei. Du hat die Frauen hat noch eingeführt links und die Männer sind geblieben auf dem Rechten. Wo die Frauen auch ausgetrunken haben. לאט, אדוני, באמת דוס übersetzen. האם את שמעת כבר את מיכאל? אז בבקשה לתרגם. קודם הובאו האנשים מן הכניסה הזו לבין שני הצריפים. הנשים הוכנסו לצריף הזה, כפי שהצביע העד. כן? זה אם בית המשפט ירשה. אני מבין מן הקצין שאפשר לסדר מיקרופון על יד הצילום, ואולי העד יוכל אפשר לעמוד. לעשות את זה מיד במקום? טוב, בבקשה. אז אם רק שלמה יועיל להחזיק את המיקרופון בקרבתו של העד, הוא יוכל לעמוד על יד הצילומים.
טוב, אולי נתקדם בינתיים, אני רואה שיש איזה קושי טכני. Ihr habt gesagt, als die Frauen sind gegangen in einem Zrif und die Männer in dem anderen. Nein, die Männer sind geblieben auf Mois. Die Männer sind geblieben auf Mois. In beiden Seiten sind zwei große Schilden, aufgeschrieben, man soll weggeben, das Gold, die Wertsachen nicht, sie kommt, sie täten. Na, nicht? לא הולם. טוב, נצטרך להמשיך. הנשים הוכנסו לצריף אחד והגברים לצריף השני, העד עונה לא, הגברים נשארו בחוץ, עומדים. Was ist geschehen mit den Frauen? Die Frauen durften sie aufgeschoben, die Uhren in dem Märkte gewinnen, als an ungezahmt das Stücke, immer zu der aufgeschoben, die Uhren, in Durham hat man sie geführt rein, jeder sind gewinnen die Kammern, die drei Kammern, und Durham hat man sie reingeführt, durch man sie reingeführt, und man vermacht die Tieren, das hat gedauert 40, 45 Minuten. שלמה, תשיג אתה את המיקרופון ככה. אני חושב, מר רוזן, שאתה תצליח יותר מהטכנאי. Ja? Das ist gewähnt die Gaskammer. Nein, das ist gewähnt 10 Kammern. 10 Kammern. Und dort? Du gewähnt 3 Kammern. 3 Gaskammern. Wenn wir umgekommen sind, gewähnt bloß die 3 Kammern. Welche? Die 3. Die 3. So, du ist gewähnt, hört mich doch. Ja? Du ist gewähnt. Red dorthin, in Kicksdorf. Wo ist das gewähnt? Du ist 10 Kammern, wo auch nicht im Gebot, wenn ich... מר רוזן, אתה שם, אני חושש קצת, שזה תנתק את הקשר. אתה יכול להעמיד את זה על השולחן, אין לזה כל ערך. בצריף הגדול גזרו את שיער הנשים, אחר כך הועברו לתאים. העד מצביע על בניין שהיו בו 3 תאי גז, בבניין הגדול היו 10. סגרו את הדלתות והעניין לקח כ-40 עד 45 דקות. לא, רגע אחד. או שאנחנו נפסיק לרגע את העדות כדי לאפשר לקצין לעשות את ניסיונו האחרון, או שבכלל נוותר על זה. מזהה את החלק שדרכו נכנסת? כן, אני מזהה. אתה רוצה להראות לבית המשפט איפה זה? אולי זה יותר נוח בתמונה השנייה, תשווה את שתי התמונות. עכשיו יש לנו כבר מיקרופון מטלטל. טוב. הרכבת נכנסה כאן, מפה כנראה, לכיוון הזה, דרך שער, וכאן היה הרציף. מהרציף הזה המשכנו ללכת לכיוון שער, פה היה גדר עם שער, במקום הזה. וכאן הייתה החצר, אמנם נכון, וכאן היה באר, ועמדו 2 צריפים. מר שלמה, תלך קצת ככה לכיוון זה, כן? ככה. כן, אלה 2 המבנים, 2 הצריפים שהיו בתוך החצר הזה, ולידם הייתה באר. זה אני כמעט בטוח שזה היה ככה. כאן היה מוסך, זאת אומרת צריף שתקנו מכוניות. כאן היו אחר כך מבנים שאנחנו היינו גרים, זאת אומרת הצוות, העצורים, במקום הזה, והיו גם בתי מלאכה, כאן היו בתי מלאכה. איך היה נקרא החלק הזה של המחנה שבו אתה היית? באיזה מספר הוא נקרא? באיזה מספר? טרבלינקה 1 או 2? כן, זה מחנה אחד. מחנה אחד. כן. והחלק השני? החלק השני, מספר 2. מספר 2, ואתה היית במספר 1. כן. כן.
טוב, ובכן אתם הגעתם לרציף, מה קרה לכם על יד הרציף? כפי שאמרתי כבר, פתחו את הקרונות וצעקו שנצא כולנו וניקח את כל החבילות וכל החפצים איתנו. ומספר רב של אנשים נהרגו פה על הרציף הזה. וגם בתוך הקרונות שלא הספיקו לצאת או שלא עשו את זה במהירות. וכשהתאספו כולם כאן, הריצו אותנו, זאת אומרת, בריצה, במהירות, בזק ממש. לכיוון של החצר הזה כאן, איפה שעמדו שני המבנים האלה. על יד השער עמדו אנשים, זאת אומרת, אנשי אס-אס ואוקראינים, ופה תכף התחילה למעשה המיון. צעקו לנשים ללכת שמאלה ולגברים ללכת ימינה. כן. אני לא רציתי להיפרד מאמי כל כך מהר, אז בדיוק על יד השער קיבלתי מכה עם משהו בראש, נדמה לי שזה היה מקל, ונפלתי. אבל תכף קמתי, מפני שלא רציתי לקבל יותר מכות, אז אמי כבר לא הייתה על ידי. ראית אותה אחר כך את אמך עוד? אחר כך לא ראיתי אותה. לא ראית אותה יותר. כמה אנשים צעירים הייתם? כשנכנסנו למחנה, אז הוציאו אז מכל המשלוח 400 איש. אחרי מיון, אחרי סלקציה כמובן. כן. 200 השאירו במחנה אחד, ו200 צעירים שלחו למחנה איפה שהיו תאי הגזים. זה נודע לי אחר כך, מפני שלא ידעתי בהתחלה. אתה רוצה עוד לומר משהו על הלזרת? קרה משהו מיד בקשר ללזרת כשהגעתם? כן. כן, מה קרה? איפה הוא? לזרת אני רואה אותו כאן, זה אומנם נכון, היה כאן, במקום הזה, בקצה של המחנה, על יד השער השני. כן. לזרת זה היה בור מגודר עם גדר תיל, ולידו בכניסה עמד צריף צבוע ולבן עם סימנים של צלב אדום, וגם היה כתובת לזרת. שם האנשים האלה... זה אין אנו רואים כאן, כן, לא רואים את זה כאן. פה זה רק ישנו מספר, 10 או משהו. כן. ולתוך המבנה, זאת אומרת, האנשים האלה שהרגו אותם פה על הרציף הזה, או אלה שהתערפו, או שהיו עוד בהם סימני חיים, ולא יכלו ללכת, היינו צריכים להוביל אותם ללזרת. זה באופן ציני קראו לזה ככה, כאילו שהולכים לרופא. ושם היה בור, ובתוך הבור היינו צריכים לזרוק את הדגיעות האלה. והאנשים שעוד חיו, ירו בהם על שפת הבור הזה וזרקו אותם פנימה. טוב, אתה יכול לחזור לדוכן העדים. למה אחד המפקדים, כן? בשם קורט פרנץ, הוא היה אונטרשטורמפירר. בהתחלה הוא היה אוברשארפירר, אחר כך הוא עלה בדרגה. הוא ערך אצלו חיפוש. אני יודע למה, אולי הלשינו, או אולי זה היה חיפוש שגרתי שעשו לרוב האנשים במחנה, ומצא אצלו כסף. חרונז'יסקי ידע תכף מה צפוי לו, מפני שבת כסף מיד היו הורגים או תולים או... אתה יודע בשביל מה הוא שמר אצלו את הכסף הזה? הוא היה אחד הראשים, זאת אומרת, אחד האנשים שהשתתפו בזה, רצו זאת אומרת, לעשות מרידה עם נשק ביד. ובשביל זה הוא שמר את הכסף? בשביל זה הוא שמר כסף. כן. וחרונז'יסקי היה מה צפוי לו, התנפל על הקורט פרנץ. אמנם הוא היה איש מבוגר וקורט פרנץ היה חזק וגבוה וברח ממנו, קפץ ממנו. אז חרונז'יסקי קפץ, ברח מהצריף הזה, אבל לא רץ הרבה מפני שנפל, כנראה שלקח איזה גלולות רעל או משהו. אז קראו לכל העצורים, לכל האנשים האלה להתאסף למסדר, והיינו צריכים לראות איך ששוטפים לחרונז'יסקי את הקיבה, בכדי להחיות אותו, לעורר אותו ולענות אותו מחדש.
עוזרו הנאמן של קורט פרנץ, צוק וחמן רוגוז האוקראיני, הוציא לחורנז'יצקי את הלשון עם איזה מכשיר חד או ו' אינני זוכר בדיוק, וקורט פרנץ שפך לו מים לתוך הפה מדלי. אחר כך עלה לו על הבטן והתחיל לקפוץ עם המגפיים בכדי כנראה לשטוף לו את הקיבה. בסוף שני אנשים מהצוות היו צריכים להרים את חורנז'יצקי ברגליים בכדי שהמים יצאו לו מהפה. על הפעולה הזאת חזרו מספר פעמים, אבל לא הצליחו לעורר אותו. למרות הכל הפשיטו אותו ועוד הצליפו בו במגלבים, ואחר כך שלחו אותו ללעזרת. המרד היה צריך להתחיל בשעה 4 אחרי הצהריים, ובשעה 2, 2:30 היו צריכים להיכנס הילדים האלה לתוך המחסן, ואומנם נכנסו והוציאו קצת נשק מהמחסן הזה, בעיקר רימונים, קצת אקדוחים וגם תחמושת. באותו הזמן נכנסו שני אנשים למבנה, זאת אומרת לצריף שהיינו גרים שם, וזה היה אסור. תפסו את שני האנשים האלה והפשיטו אותם, תפסו אותם עם כסף. כנראה שהם רצו להכין להם כסף, אולי יצליחו לברוח. כן. תפסו אותם, גם המפקדים של המחנה תפס אותם, הפשיט אותם והתחיל להכות בהם. וזה היה כבר איזה חצי שעה לפני התחלת המרד. תכף הייתה מהומה גדולה, כל פעם אנשים היו באים וחוזרים ומודיעים אחד לשני שהם מכים אותם ובטח ילשינו או כבר ילשינו ואין כבר מה להפסיד, צריך להתחיל את זה כבר. אבל רוב האנשים ידעו שזה בשעה 4. בכל אופן, כפי שידוע לי, אחר כך סיפרו את זה, שרודק הזה, כפי שהזכרתי, ירה לתוך איש אס-אס שהיכה את שני הבחורים האלה, ואחרי זה זרקו רימון. זה היה אות התחלת המרד. ואחרי האות הזה תכף התחילו התפוצצויות. היה שם בחור אחד שהיה עושה חיטוי בתוך הצריפים של הגרמנים והאוקראינים. היה לו מיכל כזה על הגב עם צינור, והוא היה מטיס חומר חיטוי כזה על הצריפים האלה כל יום. באותו היום הוא היה צריך לערבב את החומר הזה עם דלק, עם בנזין, והוא אמנם עשה את זה. וגם היה מיכל גדול עם בנזין על יד המוסך. אני חושב שכמה אלפי ליטר בנזין היו שם, וזה גם הוצת, הדליקו את זה. זה התפוצץ והתיז להבות על הגדר, והגדר היה מוסווה עם עלים, עם כנפים יבשים. ענפים, כן? כן. וזה תכף התחיל לבעור. אני אז הייתי גם בסדנה של חידוש כלי אלומיניום. ידעתי שאני צריך לקבל נשק במוסך, ורצתי באמת לכיוון הזה, אבל לא יכולתי להגיע מפני שהאש הזו מהמיכל מנע ממני את הגישה. אז הסתובבתי ורצתי לכיוון הלזרת, לכיוון השער השני. ומשם ברחת? ומשם ברחתי. איך פרצת את הגדר? אני עברתי על הגדר ממש שם, היו גם לפניי אנשים שברחו כנראה. היו גם שמיכות, קרשים, כל מיני דברים, דרך זה, על זה. הגרמנים רדפו אחריכם? רדפו אחרינו, על סוסים וגם במכונית, אבל היו מספר אנשים שירו, זאת אומרת, אלה שברחו, היה להם בכל אופן נשק. אני גם רצתי עם קבוצה שהיה להם רובה ואקדוחים, ירו בגרמנים האלה, זאת אומרת, ירו בחזרה, אז הם ברחו, נסוגו. וככה הצלחנו להגיע עד היער הקרוב של המחנה הזה. כמה אנשים ניצלו מטרבלינקה אז? כמה אנשים ברחו מכיוון שאני ברחתי, אני חושב שברחו איזה 150 איש. כן.
היה מישהו שהיה מקשר? כוונו אותנו שוב פעם להרימה, ערך אותו הדבר, למעין שוב פעם דברים. אחרי זמן קצת הופיע אססמן, שרפייר מתיאס, וצעק 20 איש פרייוויליך, מתנדבים. עמדתי על ידו, פחדתי אם אני, כי הוא עומד על ידי, פחדתי אם אני לא אצא אז יתנקם או ירביץ לי, יצאתי. אז הוא אמר, אתם יוצאים לעבודה קלה ל10 רגעים. ואז הכנסנו למחנה 2, למחנה המוות. לאן הובילו אתכם? הובילו אותנו לכיוון שער מוסווה, עם עלי אורן. אתה תסתכל מאחוריך, מר רוזנברג, אתה יכול לזהות תמונה של מה זה? כן. מה זה? זה מחנה טרבלינקה. תיקח את המיקרופון, שלמה, תיקח את המיקרופון ההוא, תעמוד על ידו. אולי תיגש בטובך. זה מחנה טרבלינקה, אתה אומר. לאן הובילו אתכם לשער המוסווה? בערך תראה לנו. היה שער מוסווה, בצד הזה. רגע אחד, חכה מר, חכה עד שהוא יסתדר שם. זה היה הצד שלך. חכה. אתה תעמוד בצד השני בבקשה, ככה שלא תפריע לנו לראות אותו. ככה. כאן היה, במקום הזה היה שער מוסווה עם עלי אורן. הוכנסנו להנה והגענו עד כאן. עד כאן הגענו. כשפתחו את השער ונכנסנו להנה, אז כולם באופן אוטומטי נתהמנו. כי ראינו כאן ערימה של גוויות במקום הזה. והגרמנים, המתיאס הזה, התחיל לצעוק עלינו לקבוצה הזאת, אנדיטראגן. אנדיטראגן. וזה לאלוקות. אנדיטראגן. לא ידענו מה זה. התחלנו לרוץ מסביב לגוויות, והגרמנים והאוקראינים שהיו נוכחים אז הרביצו לנו, דוקחו כמה אנשים בקבוצה הזאת, ולסופו של דבר לא ידענו מה לוקחת. היהודים שעבדו כאן בהוצאת הגופות אמרו לנו, תתפסו את האלוקות, תקחו גבייה. אז תפסנו אלוקה, אני ועוד חבר, לא יודע שמו, וניגשנו להרימה הזאת, לקחת גבייה על האלוקה. והלכנו לכפרים, המקום הזה גם איזה 200 מטר, 150 מטר, בקבר זרקנו אותם למטה. כשאתה כבר עומד למטה, תראה לנו איפה גרת בטרבלינקה 2 אחר כך, בצריף הזה. בצריף הזה. טוב, תוכל לחזור בבקשה לדוכן. מה היה עומק הקבר שלתוכו השלכתם את הגוויות? עומק הקבר היה בערך 7 מטר, 6 מטר, 7 מטר. הקבר היה בנוי בשיפוע, בקונוס, בצורה כזאת. וכל היום עבדת בהעברת גוויות? כל היום עבדתי בהעברת המתים מהתאי הגזים לקברות. ובזה עבדת גם אחר כך? עבדתי, העבודה שם הייתה משונה קצת. כשיצאנו לעבודה בבוקר, אז האס-אסמנים חילקו אותנו לעבודה. היו שם 3 סוגות של עבודה. היה תאי הגזים והעברת גופות לכפרים, ואחר כך היה גם כן שריפות, זה ממש אחר כך. באותו לילה ראשון, כן. אנשים שהגיעו איתך יחד, כן. לא יכלו לעמוד בזעזוע, נכון? נכון. מה הם עשו? הרבה תלו את עצמם. תלו את עצמם. עם חגורות,
שמו על הצוואר, ואחד ביקש מהחבר לקחת לו את הכיסא, שלא יצטרך לענות עצמו. אחד עזר לשני. אתה ראית את כל הפרוצס של ההשמדה של אנשים, נכון? ראיתי כל התהליך. תתאר בקצרה לבית המשפט. אנשים הגיעו מההימלשטראס המפורסם הזה, שהוביל ממחנה 1 למחנה 2. בהימלשטראס עמדו אססמנים, כל הסטאפ של המחנה 2, עם כלבים, שוטים, עם ביונטים ביד. האנשים הלכו בשקט בהתחלה, זה מכוון בהתחלה, בשנת 42, בקיץ. לא ידעו לאן הם הולכים. כשנכנסו לתאי הגזים, עמדו על יד הפתח שני אוקראינים, אחת איוון ואחת ניקולאי. הם נתנו את הגז. והנה הביונטים... ממה היה בא הגז? הגז בא ממוטור דיזל. ממוטור? מוטור. או שהביאו מבחוץ? לא הבנתי את לא השאלה. הביאו מבחוץ גז. לא, זה היה אירופה, הגז אירופה. יצרו את הגז ממוטור, גז פליטה של מוטור דיזל. נכון. כן. הם שמו בפנים אירופה וזה... הם שמו בפנים... אירופה, נפט כזה... אירופה. מזוט. מזוט, זה מזוט. כן. והעדים יצאו מצינור שנמצא בתאי הגזים. האנשים שנכניסו לתאי הגז, לא קפצתי. האנשים שיצאו לתאי הגזים האחרונים קיבלו דקירות בגופות שלהם עם הביונטים. היות והאנשים האחרונים ראו כבר מה שנעשה בפנים ולא רצו להיכנס, ועל שניכנס יותר אנשים, 400 איש נכנסו לתא הגז הקטן. וכשדקחו אותם, אז הם נדחפו לבד ויוצרו יוצרו את הכמות של אנשים, את המלא, שהספיקו בקושי לסגור את הדלת החיצונית של התא. כשסגרו אותם, אנחנו היינו מצד שני אז, שמענו רק צעקות, שמע ישראל, אבא, אמא, אחרי 35 רגעים הם היו מתים. עמדו שני גרמנים עמדו והשמיעו בפנים. אחר כך אמרו, alles schlaft, לפתוח את הדלת. פתחנו את הדלת והוצאנו את הגופות. רובם ילדים נשארו בחיים. Mostly children survived. These were little children who were lying close to the floor. When we opened the gas chambers and removed the bodies, we saw the children down on the floor alive, and the Germans took them out and shot them. Back in Warsaw, had you heard about Treblinka? We'd heard about Treblinka. You knew Jews were being exterminated there? We did not believe it. You did not believe it? Why not? Well, just could not grasp that this was at all possible. Simply extermination. מה חשבת? מי זה? אני בהתחלה, איך שנכנסתי לשם, הכניס אותי גרמני אחד, גם מאנשי אס-אס, שאחר כך נודע לי שמו מתיאס. הכניס אותי ותקף ציוו עלינו לתפוס גוויות ולמשוך אותם לעבר הכפרים. אני חשבתי בהתחלה שהמתים הם מהקרונות, אנשים שמתו, שנחנקו בקרונות,
והייתי בטוח שהם עוברים פה איזושהי דזינפקציה וקוברים אותם. לפנות ערב פגשת שוב את ההאופטמן דיברילה. נכון. מה הוא אמר לך? שהוא ראה אותך נושא גוויות? למה שאני נושא גוויות? הלוא אני דנטיסט. שאתה דנטיסט? כן. אז בפעם הראשונה שמעתי את המילה דנטיסט. מה הוא עשה איתך? הוא סחב אותי בשרוול, תפס אותי ביד בשרוול, סחב אותי בכוח. שוב פעם במכות אני רוצה להדגיש את זה, אמנם הדגשתי כבר את זה. וניגש אליי, ניגש איתי לבאר. הבאר ישנה שמה. על יד הבאר עמדו קערות עם שיני זהב וגם מלקחיים להוצאת שיניים. ציווה עליי לקחת מלקחיים ועל יד הקבינות להוציא מהגוויות שיניים. זה היה על יד תאי הגזים? על יד תאי הגזים הקטנים. לפני שהאנשים העבירו את הגוויות לבור? לפני שנלקחו לבורות. ואתה עשית זאת? כן. ובעבודה זו עבדת עד פרוץ המרד בטרבלינקה? לא בדיוק. עבדתי בעבודה הזו בערך עד איזה חודש, חודש וחצי, אולי פחות, אולי יותר, עד שהכרתי פעם את אחותי מתה. היא הייתה מוטלת מתה. כן. כן, מה עשית אז? אז היה המפקד של הקבוצה שלנו, דוקטור צימרמן, ביקשתי ממנו שיכניס אותי חזרה לקבינה, שאינני יכול להמשיך בזה. מי זה הצימרמן הזה? דוקטור צימרמן, הוא היה הקאפו של הדנטיסטים. קאפו, יהודי, כן? קאפו יהודי, כן. אמנם ראוי לשבח. מה ביקשת? שיוריד אותי מהוצאת השיניים ושיכניס אותי לניקוי שיניים בקבינה, בתוך המבנה שבו ישבנו. שם היו מנקים שיניים? שם היו מנקים שיניים. כן. והועברת לשם? כן. כמה זהב שיניים היה נשלח מטרבלינקה מדי שבוע? מדי שבוע נשלח 2 מזוודות שהכילו בערך 8-10 קילו כל אחת. לאן נשלחו? קיבל אותם שוב פעם המתיאס הזה, שהוא היה השף של המחנה שלנו, בעצם שף של הברק שלנו, שף של בית המגורים שלנו. כן. והוא אמר שהם מעבירים את זה לברלין. זה היו רק שיני זהב? רק שיני זהב וגם שיניים תותבות. זאת אומרת, שהורידו אותם מהפרוטזות. מה עם טבעות זהב? מה זה עם הפרוטזות? גם שיניים תותבות היו מוציאים? גם שיניים תותבות היו מוציאים, היו מפרידים. מאיזה חומר? בבקשה? מאיזה חומר? שיניים, הפרוטזה עצמה. חלצינה, כן? בבקשה. מה היה ערך החומר הזה? הערך בשבילהם כנראה היה רק הערך השיניים. השיניים בעצמם, כי את הפרוטזות ציוו עלינו לזרוק לבורות, ורק את השיניים היינו מורידים על ידי אש, היו מחממים, השיניים היו יוצאים, ואת הפרוטזות זרקו לבורות.
זו שוב שיני זהב מתוך הפורצלן. לא דווקא שיני זהב, גם פורצלן. טבעות נישואין, הייתם מטפלים? היו, אבל לא הרבה. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.